היום מכבי נתניה ערכה במגרשה את הפועל פתח תקווה. משה גרטל משדר את האירועים החשובים במשחק הזה. עוז אשווילי, לאורך הקו. עוזר לידו שושני. גם נמצא אלי מחפות. הגבהה שלו. והנה ההזדמנות. ניר לוין מקרוב מעל הקורה. הזדמנות יפה להפועל פתח תקווה. דקה אחת של משחק. ניר לוין מקרוב. בואו כבוד. שוב כרגיל. זלוטקוב ממשיך. נמצא אולטמן בעמדה טובה לעבר השאר. ירידה טובה של רפי כהן אל הכדור. זה היה מסוכן. הכדור כך הגיע אל הולצמן, ומהעמדה הזאת אלכסונית אל רפי כהן שהיה ממוקם טוב. נתניה מן האגף הימני. בן דוב עולה לעזרת ההתקפה. הרחק הרחק ממקומו הטבעי. חטיפה של פתח תקווה, ניר לוין לא השאיר כדור טוב. מחפות. משחק קצת מפוזר. מרגל אל רגל, אבל שתי קבוצות שונות. קייסי לאחור. ההזדמנות הזאת לחטיפה, הנה, זה יהיה בפנים. קייקר עושה זאת. 1-0 למכבי נתניה. דקה 40. יש כאן שמחה של קהל. ויש חטיפה כדור של כדור לאחר הטעות הזאת של קייסי, המחזיר לאחור חלש חלש. החטיפה של גבי פקר, כהן בחוץ, פקר שואל לאן? לשם, מרכז המגרע, השער, וזה בפנים. פעם נוספת שווה לראות את הטעות בהגנת פתח תקווה, מה עשה קייסי, מה עשה פקר, איך דילג מעל רפי כהן, ואיך הוא לא החמיץ את ההזדמנות הנפלאה הזאת. 1-0 למכבי נתניה. דאוד סויל שורק לתחילתה של המחצית השנייה, 1-0 למכבי נתניה. פתח תקווה עולה עם הרבה רצון להשוות, ואולי להגיע למצב יתרון. סירוטקין על הדשא, הכשלה הראשונה. 10 שניות של משחק במחצית השנייה. 4 לבנים, כאשר נירון באגף השמאלי נמצא שם. חזן מגביע, לוין מנסה, נירון מוריד לעצמו את הכדור. ביתה נהדרת של קייסי, אבל ראיתם את בלעדב, יופי של עצירה. מהלך יפה של פתח תקווה, אבל הכל שייך לבלעדב. סירוטקין, מאחור נלחץ על ידי שמעון מנחם, סירוטקין מגביע. יציאה של בלעדב, קרגיל כמעט לעבר השאר, הנה הזדמנות, נגיעת יד של קרגיל, לא מורה השופט, זה היה הראש. הגבהה הראשונה, קרגיל נמצא בלעדב, נכנס בתוך רגלו של קרגיל, הנגיעה הזאת של הכדור פעם נוספת בראשו של קרגיל, בלי ספק, במצחו. בלעדב גם כן פגע בראשו, נפגע בראשו יותר נכון. יוסי שושני, מספר 12, וגיא גת נמצאים ליד הכדור, אחד מהם ייקח את הביתה הזו, ביתה חופשית, שושני, בהגבהה שלו. הנה הנגיחה בלעדב טוב, והזדמנות לפתח תקווה בהרחקה של קרגיל. שושני עם הביתה הזו, הגבהה יפה. כאשר הנגיחה הזו של קייסי מוצאת את קרגיל ממוקם טוב כדי להרחיק מעמדה לא נוחה, אחר כך הגנת נתניה התעשתה. חיזנתי בצפרים, שני שערים, אתם מבקיעים פה שער, שני הצדדים לדעתך עשו עסקה טובה? תשמע, אני לא רוצה לדבר מה קורה בקבוצות אחרות, אני רוצה לדבר על מכבי נתניה, ואני מאושר שהקבוצה נמצאת במצב טוב עם 12 נקודות, יותר מזה אני לא יכול להוסיף. אבל בוא נדבר על פיזנתי, לדעתך זה צעד נבון שלכם? תשמע, אין טעם להתחיל ולבחוש בשחקנים שהיו בעבר במכבי נתניה, ואם הם טובים או לא טובים מחוץ לנתניה. אם אתה רוצה, אנחנו נתרכז בשחקנים שיש במכבי נתניה, ואני מאחל לכל השחקנים שנמצאים מחוץ לנתניה שיצליחו, אבל אנחנו שנצליח יותר.